שלום לכולם, כאן יולה גיימינג, כאן איתי מיולה גיימינג, והיום אני בפרק שני של טרריה. אז עצרתי בזה שהורידו אותי מיליון סליימים ומתתי, ופשוט היה לי קשה. אז עכשיו אני פשוט אנסה לעשות מיינינג ליד הבית, ובפלאפון המשחק הזה כאילו הרבה יותר קל, אבל עדיין זה משחק די קשה, שלא תחשבו שזה כזה קל. אני רוצה לקחת את הפסל. מה? זה לא פסל. זה איפה שמטתי. אוקיי. תראו דבר מגניב שאין בפלאפון וכאן. או שאני לא בטוח אם הראיתי לכם. זה ארמי קמפ. מה זה מגניב? זה מתמלא לך חיים כשאתה ליד זה. בוא נראה מה אני יכול לעשות. אוקיי, אז אני אלך לעשות מיינינג. למה אין לי איירון אפילו. וזה הורגים לי הזומבי המגן והורג לי את ה-NPC. זה לא מוצא חן בעיניי. אני זוכר זה מתאים. איך אני אצא מפה עכשיו? פאק. נדפקתי שוב פעם. אני יכול לצאת. וואו, מזל. יש פה ליד. שאמרתי בפרק הקודם, ההתחלה היא תמיד כזאת משעממת, אבל נתקדם ויהיה יותר כיף, נלחם בוסים, נשיג רובים וכל זה. כי אנחנו הרי יולה גיימינג ו-you only live once, אז כן. בוא נעשות מה... זה לא קופץ לי. שחר הזה. זומבי נפל עליי מהשמיים. קוסם. עוד פעם מורידים אותי, אני לא יודע. וואי, אבל המשחק הזה קשה לקחת. תמור! אוקיי, איך אני יוצא מפה? ונתקעתי, איזה יופי. מה נסגר? what the fuck? למה זה ירוק? למה הגדיר מה זה ירוק? גרוע רצח. תמות. ביץ'. לא מגיע לי פשוט. גם מכיוון שהוא רק עין. אוקיי, אז חזרה למקום. כפי שאתם רואים, תראו את ה-NPC המגניב הזה. מוכר לצבעים. תראו איזה מגניב.
הייתם צבעים. כמו זה המחירים האלה, היית מת. לך תמצא פרייר אחר, שהיא תמצא על מי לעבוד. יא חרא. אוקיי, לא סגרתי דלתות, פוק. נסגור דלתות. מה, הוא צוחק עליה? שימות לא אכפת. מה? הוא כאילו פתח את הדלת. תראו זה מגניב. הנה, אני עומד ליד הארמיקן. וחיים מתמלאים. נו כבר. כמה זמן? טוב, נתקע לי דימונייט בבית. כדאי להוריד אותו. והלכתי לעשות מיינינג במקום נורמלי, בלי מים. ויש פה איזשהו זומבי עם ראש מדוזה. בואו נראה, כאן זה מקום אחלה בחלה. רגע, יש שם צ'סטה שטריתי. כן, יש שם צ'סטה, לא. בואו נראה, סילברפין. רופ, כמו המיליונים שיש לי. משקה. עוד משקות. שוריקן. קופר וגלוסטיק. אוקיי, נחמד. בואו, תראו את הזומבי החמוד, אני חושב הוא יכול עליי, תראו איזה חמוד. בוא. קיצר, הלכתי. בואו נראה איפה היה החור הזה שקודם מטתי בו. הנה, איפה נמצא? בוא לפה חמוד. אז בוא נרד מתחת לאדמה. אם הם ירשו לנו. נראה לי המשחק הזה לא אוהב מיינינג. מה הקטע? וואי, אני רואה שם משהו למטה, הסגול הזה. דימון אלטר, אוקיי, יפה, זה דימון אלטר, אחלה התקדמות. אוקיי, מה שאני אעשה, שאני פשוט יחפור למטה. פשוט יגיע לאיזשהו מקום עם משהו טוב. ואני עומד למות, איזה יופי. ואני מת. זה היה צפוי. תראו כל הזומבים האלה, כאילו מה? יותר מדי. ולמה אני לא עושה ספאון בבית שלי הזה? רגע, מה שאתם אומרים לי שזה אין לי בית? ככה אתם מגעילים? סתם. צוחק, אתם אחלה קהל, אתם. להרוג קצת סקלטונים, או מה שזה לא יהיה. תראו, אל תגידו שיש פה קצת זומים, תראו כמה זה, מה זה שטויות האלה? בפלאפון זה פי 2 פחות. אומייגאד, נראה לכם הגיוני? ועוד בהתחלה כאילו רק התחלתי לשחק. טוב, אני אחסום את זה שלא יכנסו לי פה עוד זומבי. אוקיי, אז בואו נמשיך לחפור בעצם. בואו נשים פה כמה שיהיה לי אור איתי. ראיתם, יש שם דימון אלטר, מגניב, נכון?
אתם חושבים? לא, זה לא דימון. what the fuck? מה זה בכלל? זה מים? כן, לא הבנתי, כאילו, מה דימון? רגע, זה מים? כן, זה... אז למה זה זוהר? למה מים זוהרים? פאק? אוקיי, תנו למים להישפך. והמים נשפכים. אומייגד. וואי, הספקתי נורא. אוקיי. ממשיכים לחפור. רק שתדעו, אם תגידו שאני לא יודע, כאילו, בסדר, במחשב זה ממש שונה מהפלאפון. וכאילו לשחק פעם ראשונה באמת. תשאלו את כל מי שבא לכם. לא באמת, זה ממש קשה כאן. אם צריך חור, שמיים ישפכו לי. למה אני לא אשרוד ככה? כל שניה לעלות ולנשום אוויר, מה זה אחר? אז מה, אני בן אדם? ואני מת. אני מת, נכון. איזה יופי. כפי שאתם רואים, אני גרוע רצח במשחק הזה, אני אנסה לא להיות גרוע, ללמוד קצת מטוטוריאלס וזה. והנה יורד גשם, וואי. רגע, יודעים מה? אולי נלך לחפור במקום אחר. אולי יש שם משהו טוב כזה, אתם יודעים. בואו נראה. מה? מטריה? למה יש פה סליים עם מטריה? זה חדש, נראה לי. מה? אפשר לקחת את המטריה הזאת? מוזר. לא. לא ידעתי שיש סליים עם מטריות. נראה. תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני כאילו אשחק קצת ואז אני אצלם, כאילו, כי עכשיו אתם רואים אני כל שניה מת וזה משעמם. אז תגידו לי אם אתם רוצים שאני אמשיך, כאילו אני אשחק לבד ואז נצלם כאילו, או שככה להמשיך. אז אחר אותם. וואו, תראו כמה דברים. פליינג פיש? מה זה אחר הזה פליינג פיש? אם אתם מבינים משהו במשחק הזה, באמת תגידו לי, למה כפי שאתם רואים אני ממש מסתבך פה. טוב, נראה לי אני אסיים להיום. תודה שצפיתם. אם אהבתם, ולא נראה לי שאהבתם, אני משנה. כאילו, גם לי היה אפילו משנה. תודה שצפיתם, ושיהיה לכם יום נעים. עוד מעט פרק 3. יאללה ביי.